שתי מחבלים שביצעו את הפיגוע בכניסה לעיר בכביש אחד. אם אני צריך את הערבות של מישהו מבחוץ, معاكم اتمي اذنين حطيتهم في ذهنكم؟ لا ما حطيتش بس بنعطيك كمان ساعة كلكم انزل لتحت هنطلع من البيوت عبين ما يخلص الانفجار وانت هي الشغل بس ארבע, שלוש, שתיים, אחד, תשע, פסל תקין, סיעה נוספת, ארבע, שלוש, שתיים, פסל תקין. דווקא?